אני צריכה לספר לך משהו. דברי. זה רציני. אני בהיריון. טוב מאוד. טוב מאוד. אתה מבין מה אני אומרת לך? אני בהיריון. מה? ממה, הולך להיות לנו ילד. או ילדה. ילד? או ילדה. באמת? באמת, באמת. אז זה טוב! זה אפילו מצוין! אימאלה! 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 אתה מועך אותנו! סליחה, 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 סליחה. בן! אולי זאת בת? בת! גם טוב. היא תהיה יפהפייה. סיפרת כבר לאמא? טוב, נראה. תראי איזה קטע. את אמא ואני אבא.